משיב הרוח ואת הישר באמת, עשיתם לנו את היום, ובעזרתכם ירד גשם. זה העתיד שלנו. הדור הבא שלנו. קוראים בתורה כבר. קוראים בתורה שלך. מתפללים, שקוראים בתורה. יש להם אח קטן בכיתה א', הוא קורא את זה. חבר'ה, תיקחו את זה. יש פה ברכת השם, זה לא מורה מורה כבר כתוב בבית. זה גם מסביר כל זה. כל הכבודים שלכם. תחזיק חזק עלי קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בהיר, ורוח סער וסופה קרה. תזכור ותתחזק, אני איתך.